הורים יקרים, אנו במנהל החינוך בעיריית ירושלים מתרגשים יחד איתכם לקראת שנת הלימודים תשע"ט. כל בתי הספר היסודיים בירושלים פתוחים לרישום כל תלמיד הגר בעיר בהתאם לקיבולת בית הספר. לצורך היכרות עם בתי הספר בחודשים דצמבר וינואר, מתקיימים ימים פתוחים בכל בתי הספר בעיר. את הפרטים תוכלו למצוא באתר העירוני. תהליך הרישום הינו מהיר וקל. תוכלו לבחור את העדפותכם. אנו נעשה כל מאמץ לשבץ את ילדיכם בהתאם לעדיפות שבחרתם ובהתאם לקריטריונים. שימו לב, בחירת בית הספר הינה בגדר בקשה בלבד. השיבוץ יעשה על פי הקריטריונים הבאים: שיוך לחטיבה צעירה, אזור מגורים, אחים ממשיכים ומקרים מיוחדים. אז מי זכאי לרישום? ילדים שנולדו בין התאריכים ו' בטבת תשע"ב הראשון לראשון 2012 לבין י"ח בטבת תשע"ג 31/12/2012 חייבים ברישום לכיתה א'. הרישום מתקיים בין התאריכים 17 בינואר 2018 א' בשבט התשע"ח עד 6 בפברואר 2018 כ"א בשבט התשע"ח, והתבצע אך ורק במערכת הרישום באתר. השיבוץ יעשה אך ורק עם תום תקופת הרישום. המאחרים ישובצו על בסיס מקום פנוי, על כן, הקפידו על הרשמה בזמן. למאחרים ייפתח האתר בשנית בתאריך 7 במרץ 2018. לאורך כל תקופת הרישום, ניתן לבצע שינוי בבחירת העדיפות לבית הספר. לאחר תום תקופת הרישום, ניתן להגיש בקשת שינוי אחד בלבד מבית ספר אחד למשנהו. המועד האחרון להגשת שינוי שיבוץ רישום הוא למד בניסן, 15 באפריל 2018. אם אין ביכולתכם להיכנס לאתר הרישום, ניתן לפנות לבית הספר בו אינכם מעוניינים או למחלקה לרישום בבניין 3 בכיכר ספרה בעיריית ירושלים. חשוב לזכור, הרישום במחלקה לרישום בכיכר ספרה בניין 3 מיועדת אך ורק לתושבים חדשים, עולים חדשים, משפחות שרכשו או שכרו דירה, הורים לילדים הנשארים שנה נוספת, ילדים חסרי תעודת זהות, יש לצרף צילום דרכון, ילד והורים. הודעה על שיבוץ תשלח לביתכם. ניתן להגיש ערעור על החלטת השיבוץ. פרטים באתר העירוני. הורים שילדיהם נולדו בין התאריכים 1 באוקטובר 2012 ל-31/12/2012 ומעוניינים לדחות את הכניסה לכיתה א', עליהם לפנות לגננת. שימו לב, במידה ותתקיים החלטה בשיתוף הנהלת הגן להשאיר את הילד בגן, יש לבטל את הרישום לכיתה א' עד לתאריך 25 במרץ 2018. מידע נוסף עומד לרשותכם באתר העירוני www.jerusalem.muni.il. עיריית ירושלים לשירותכם.